בא לך שלו? לא, תודה. חשבתי שאת יותר... עזבי, לא משנה. יותר מה? אחת שעושה מה שבא לה. לזבי, כנראה עוד ילדה. כאילו רגב הוא החבר הראשון שלה, שאותו משחק בנזינים. הוא גדול ממנה, הוא בן 18. הם ככה מתאהבים להם, ונופלת לסצנת שחרות איתו. והסצנת שחרות זה גם קורה לה פעם ראשונה, והיא פתאום מגיעה לכיתה שהיא ישנה כל הלילה במועדון של התחנה, והיא באה סערורית לגמרי, והם לא מבינים מה עובר עליה. ואז אני חוזרת לרגב ונותנת לו בראש על איך גרמת לי להגיע למצב הזה. יש לך בכלל מושג כמה אני הקיתי אתמול? עוד כמה שלוקים והייתי חוטפת הרעלת אלכוהול שלא הייתי מתוששת ממנה. ואז הם נקלעים שם לסיטואציה שהיא קולטת שמישהו טובע בבריכה, כי הם יושבים שם ושותים אלכוהול וזה. ועשיתי סצנת החייאה, זה היה ממש ביום צילום הראשון שלי. וזה היה ממש מעניין. בכלל מדהים, כאילו, שנוער בכלל ייחשף לדבר הזה. באמת, זה להציל חיים. אין דבר יותר מעניין מזה.